מפת הפסיפס של ההתיישבות היהודית הציגה מצב בלתי אפשרי מבחינה ביטחונית. גושים, מובלעות ואפילו נקודות בודדות מוקפות מכל עבר אוכלוסייה ערבית. בניגוד לשאיפתי לרכז את הפלמ"ח בכמה בסיסים מרוכזים ומשם לבצע פשיטות גדולות ומעשי כיבוש, נאלצנו להתפזר על פני הנגב המנותק והגליל העליון וקצת בגליל המערבי, פרוזדור ירושלים. פטרולים קטנים, פשיטות וכו'. אבל התפקיד הנורא ביותר שאני זוכר אותו במלחמת השחרור היה הליווי השיירות. הליווי נעשה בתנאים בלתי אפשריים, כי זה היה ליווי בלתי לגלי, בהסוואות מהסוואות שונות, עם מינימום של נשק, בצמידות לעורק שכל עורב יכול לערוב לך ולירות בך. ואני זוכר את השיירות כמעט כסיוט עד היום הזה. ובכל המערכה הזו, בשלב הראשון של מלחמת השחרור, איבדנו ממיטב אנשינו, תפארת אדם. כדי לקיים את הקשר בין היישובים, היה צורך לפצל את הכוח ליחידות קטנות ולהפריש את מיטב הלוחמים להבטחת התחבורה. כשהגיעו השיירות אל היעד, היו בדרך כלל מחזות קורעי לב של הורדת פצועים והרוגים. יום יום יצאו לוויות של אנשים שנרצחו בדרכים. ההרגשה הייתה שאנחנו בשליחות בקו ראשון ומעבר לו. שאם אנחנו לא נוסעים, ירושלים נופלת. ונגד זה לא היה שום חישובים. וזה באמת הייתה הרגשה שאני אחד מאלה שעושה את אחד הדברים הגדולים. ואני צריך לעשות את זה. החודשיים אני אעשה, בעוד חודשיים יעשה מישהו אחר. לפני חודשיים עשה מישהו אחר. הפעם אני צריך לעשות את זה. זאת הייתה הרגשה, אבל השתדלנו לא לחשוב. כי לא היינו חושבים על אישה ועל ילדים, אז אי אפשר היה לנסוע. ומה קרה אתמול, ומי חסר מאתמול, ומי לא יהיה היום, לא יכולנו לנסוע. נסענו, התלוצצנו, בכל מקום שיכולנו לעמוד, התלוצצנו והתבדחנו, ונסענו. כדי להבטיח את חיי הנוסעים, החלה ההגנה לשריין את כלי הרכב, אבל גם משימה זו לא הייתה פשוטה. ארצות הברית שהטילה אמברגו על משלוחי נשק למזרח התיכון, כללה בו גם לוחות פלדה לשריון מכוניות. ארגון השיירות סבל קשיים מרובים. מצד אחד לא דאגו השלטונות הבריטים לביטחון בדרכים, מצד שני ערכו מעצרים בקרב חברי ההגנה שנתפסו עם נשק ביד, בטענה הנכונה, אך הצינית, כי הם עדיין אחראים על החוק והסדר. הפתרון היה להסתיר את הנשק בחולצתה של בחורה מן הפלמ"ח. הבריטים היו ג'נטלמנים ולא חיטטו בבגדיה של אישה. אני הייתי אז די מלאה, אז בדרך כלל הסתרתי את זה או מסביב לגוף, באזור החגורה, או בחזה, תלוי מה היו החלקים שאותם הייתי צריכה להסתיר, וזה היה די מגוחך, מפני שידענו שעד שנרכיב את הנשק, והיינו מרכיבים אותו כשהיינו מתקרבים לאזורים היותר מותקפים, ועד שנפרק אותו, בעצם הנשק הזה שידענו שהוא לא יעיל, לא יפעל בלאו הכי. בשלב הראשון של מלחמת תש"ח האירה ההצלחה את פניה לערבים. הם נהנו מיתרונות גיאוגרפיים ומעדיפות בכוח אדם ובנשק, אבל מאחורי הצלחותיהם הסתתרה חולשה פנימית. הנוער העירוני שהשתייך לארגונים הצבאיים למחצה, הנג'דה והפוטואה, הצטיין בתרגילי סדר ובמצעדים ססגוניים, אבל הכזיב במבחן הקרבות. שני הארגונים היו יריבים זה לזה. הפוטואה סרה למרותו של המופתי,
והוא לא ראה בעין יפה את קיומו של ארגון בלתי תלוי כמו הנג'אדה. חצי שנה לפני פרוץ המלחמה, הצליחו החוסיינים למזג את הנג'אדה עם הפוטואה במסגרת חדשה, ארגון הנוער הערבי, ולהדיח את מנהיג הנג'אדה, محمد نمر الهواري. لكن على راسهم كان رئيس منظمة الشباب محمود لبيب، ساكن في الأوتيل وبياخذ شهري 200 ليرة عين إنجليزي من المفتي. ومحمد محمود لبيب لا بهش ولا بنش، لا فاهم وين حدود مصر ولا حدود سوريا، ولا فاهم مين احنا وين احنا، ولا بيعرف قبر المسيح من قبر موسى، ولا قبر عيسى من قبر محمد، ولا بيعرف شو فلسطين. لكن بعتوه لأنه على رأيهم إنه ضابط عسكري بفهم بسلاح. والله ما شفته طخفت. בנטל העיקרי של המלחמה נשאו הפלחים שהיו בלתי מאומנים ובלתי סדירים. בראשם עמד עבד אל-קאדר אל-חוסייני, בנו של מוסא קאזם, אבי התנועה הלאומית הערבית פלסטינית. הוא היה לוחם עז נפש, ושמו היה נערץ בכל הכפרים שבמרחב ירושלים. הוא היה אויב מסוכן ממדרגה הראשונה שלנו. הוא ניצל עד המקסימום את נקודת החולשה שלנו. הוא תפס מבחינה אסטרטגית שהבעיה שלנו זה העורקים. הכוח שלו גם כן היה כוח לא מאורגן, אבל הוא היה בשטח, הוא היה בכל מקום. הוא, הייתי אומר, היה האויב הכי מסוכן בכל מלחמת העצמאות, פי כמה מכל מיני טיפוסים שהתפרסמו יותר. עבד אל-קאדר ידע איך להפעיל את הכוח שעמד לרשותו. הניסיונות הכושלים של לוחמיו לתקוף יישובים עבריים לימדוהו לקח שלא להסתכן עוד בהתקפות ישירות. מבט חטוף במפה בחיפוש אחר נקודת התורפה של היהודים גילה לעבד אל-קאדר את האמת של המלחמה. ינצח מי שישלוט על דרכי התחבורה. מכאן ואילך ניטשה המערכה העיקרית על כביש תל אביב ירושלים. חייה של ירושלים העברית היו תלויים בציר תנועה זה שהיה בימים ההם כביש סוג ב', צר ולא משובח. מרגע שהכביש נכנס אל באב אל-ואד ושער הגיא, הרי הוא מתפתל בתחתית ערוץ מוקף מדרונות תלולים בתוך יער אורנים. מעלה הדרך שבו עוברות המכוניות להילוך איטי הופך כאן למלכודת מוות. כשהיינו מתקרבים לשער הגיא, אז היית נכנס לפחד כזה שזה היה נוזל ממך ממש זיה מכל הראש לתוך הצוואר. כשאתה מרגיש שמשני הצדדים כשהיו יורים, אז בפנים היה מתהווה איזה הייט כזה שזה היה מוריד לך את העצבים. ויחד עם זה היה דבר נורא לראות, הנה אתה נוסע ופתאום מכונה עולה ומוקש ומתרסקת ואתה לא יכול לעשות שום דבר, אתה יכול רק לנשוך את השפתיים ואתה אפילו, אתה יודע מי זה שמה ואתה יכול לנשוך את השפתיים, אתה יכול לבכות, אבל אתה מוכרח לנסוע כי השיירה מוכרחה לעבור. רצועת אספלט שחורה זו הייתה עורק החיים היחיד של ירושלים העברית. לא היה לה תחליף. גם היהודים וגם הערבים ידעו כי כאן המבחן העיקרי של מלחמת תש"ח, ומי שיפסיד כאן הפסיד את כל המערכה. מיום ליום עלה מספר החללים, אך השיירות פרצו בעקשנות בזו אחר זו כשהן משאירות מאחוריהן כלי רכב שרופים. אלה המוטלים עד היום בצידי הדרך כמצבות לאותם ימים נוראי הוד. שאלו אותי לא פעם, מה נתן לכם את הכוח?
מה נתן לנו את הכוח להמשיך לנסוע במצב היום הזה? מצבה של ירושלים. ויחד שהיינו מגיעים לירושלים ונכנסים לרוממה, ויהודי ירושלים היו יוצאים מהבתים, עוצרים אותנו, והם מנשקים אותנו, בוכים, נושאים אותנו על הכפיים, ואנחנו היינו עומדים ובוכים איתם יחד. אז היינו נשבעים באותו רגעים שכל מי שנשאר בחיים ימשיך לנסוע. ב-20 במרס 1948, למחרת היום השחור במועצת הביטחון, ספגו היהודים מהלומה נוספת. בפעם הראשונה לא הצליחה שיירה להבקיע דרך לירושלים. מבין העצים נדחה על השיירה אש תופת. לוחמי עבד אל-קאדר אל-חוסייני, אלפי פלחים, הסתערו משם על המשוריינים בחמת פרא ובזעקות קרב. כשהתקרבתי ל-300 מטר מהתחנת הדלק בשער הגיא, עמד אוטו קמח שהתקלקל ורתח. מפקד השיירה עצר אותי ואמר לי לעבור אותו, לקשור אותו ולסחוב אותו לשער הגיא. נכנס לשער הגיא שסוחב את האוטו קמח, מביא אותו למשאבת המים הראשונה, לוקח את הנהג איתו, ואני ממשיך לכיוון ירושלים, מגיע למקום של עץ שנקרא קבר השייח, ושם אני פתאום נכנס לאש תופת שלא יאומן. השיירה בוערת, מכל הצדדים קופצים בחורים ובחורות משוריינים בוערים, נהגים קופצים ממכוניות בוערות ונהרגים בתעלות, המשוריינים יורים אש תופת, ובתוך הגהנם הזה התחלת להתקדם הלאה, ופתאום לפניי התרוממה מכונה ממש ועלתה על מוקש. 19 כלי רכב נתקעו בצידי הדרך. אלה שהצליחו להסתובב נסוגו אחור אל השפלה. כאשר קיבל דוב יוסף את הידיעות משער הגיא, הבין מיד, ירושלים נתונה במצור. אז ישבתי עם אנשי וראיתי את הרשימה של כל מה שהיה לנו במחסנים השונים שלנו, כי ידענו בדיוק נמרץ כמה שיש לנו כל יום מכל מצרך, והחלטתי מיד להקטין באופן ניכר את המנות שנחלק החל ממחר, ונראה איך נוכל לתמרן עם מה שיש לנו כדי ללחום נגד הזמן, מפני שלא יכולתי לדעת כמה זמן יהיה עלינו להחזיק מעמד בלי לקבל שום תוספת נוסף של מזון. יושב ראש הנהלת הסוכנות היהודית, דוד בן גוריון, הגיע למסקנה כי שיטת ההגנה הפסיבית פשטה את הרגל. הוא אישר אפוא את התוכנית המהפכנית של מטה ההגנה לצאת להתקפה, לכבוש שטחים, והדבר הראשון, להסיר את המצור מעל ירושלים. היה ברור שירושלים לא תחזיק מעמד בלי אספקה, ואנחנו לא נעביר שיירות, אלא אם אנחנו נכבוש את המשלטים, ויהי מה כולל הבריטים. זה נראה מטורף, אבל הרבה דברים לכאורה מטורפים נולדים ממצב של אין ברירה בבחינה הזאת. הקרב על ירושלים הפך להיות הסמל של מלחמת תש"ח. הוא היה כרוך במבצע ריכוז כוח שכמוהו עדיין לא היה, 1,500 איש. משנמצאו האנשים התעוררה בעיה חמורה, במה נלחמים. מעצמות המערב הטילו אמברגו על משלוחי נשק ליהודים. הארץ היחידה שהייתה מוכנה לסייע הייתה צ'כוסלובקיה, וזאת לפי השראה ממוסקבה. נמלי הים התיכון היו זירה לפעולתם של מבריחים מכל הסוגים. It's said to have been addressed to Tel Aviv. The contents speak for themselves. With the possibility of full-scale war between Jews and Arabs in the near future, weapons of all sorts are obviously at a premium. ובארץ ישראל המתינו הלוחמים בקוצר רוח לנשק. איש מהם לא ידע, זה היה הסוד הכמוס ביותר בארץ, כי בשעות אלה עושה ספינת הנשק נורה את דרכה לארץ ישראל. אני זוכר את הדבר הזה שעליתי על הגג בבית האדום וראיתי את נורה
נכנסת לנמל תל אביב, שהיה עדיין בפיקוח בריטי, צפיתי בזה יחד עם ידים, ומשם הלכתי לפגישה עם עיתונאים, ששם אכלו את בשרי חי. מתי יגיע נשק? מתי יגיע נשק? ואני סירבתי מלהתנבא, ואומנם כשהגיעה הספינה, והחבר'ה הצליחו לקחת את המפקחים הבריטים לשתייה, ובלבד שהנמל יהיה פנוי, והחבר'ה הסיעו את הספינה ללב הים ושפכו אל הים את כל מטען ההסוואה, ובמהירות הבזק התחילו להוריד. אני ראיתי דמעות אצל החבר'ה. אז ולמזלנו המטענים נפרקו בחריצות יוצאת מן הכלל, במהירות הבזק, והחלטנו להעביר אותם למטה נחשון ולחזיתות אחרות, מבלי שאנחנו נטפל בניקוי השימון. וחבר'ה, כשזה הגיע, נשקו את הכלים הרטובים מגריז. 4 ימים בלבד עברו מאז בוא הנשק מצ'כוסלובקיה ועד שיצאו הלוחמים למבצע נחשון. הדברים הגיעו במועד, ציין דוד בן גוריון, והצילו את ירושלים.